אנחנו עכשיו מדברים על הנושא הזה של הדתה, שאני עדיין לא מצליח להבין באמת האם זה נושא אמיתי או עוד, או עוד משהו ששם על השולחן כדי שאנשים יריבו וישפכו את דמו אחד של השני. אני רוצה לדבר על הקמפיין הזה. אני לפחות, אני מנויה על כל העיתונים במסגרת תפקידי, אני קוראת את הקמפיין הזה שמתנהל בעיתון הארץ בעיקר. כן. ואני חייבת להגיד לכם שבעיניי, וטוב אמרת ראש העיר ביושר, שזה לא דיון על, על דתיות וזה, זה באמת דיון על הזהות היהודית של מדינת ישראל, ואם אנחנו מוכנים שהזהות היהודית תהיה חלק ממערכת החינוך הישראלית, זה באמת כאן הדיון. ואני חושבת, בעיניי לפחות... סליחה שאני משסף את דברייך, זה לא הדיון. זה כן הדיון, זה כן הדיון. הדיון הוא האם על הפלטפורמה הזאת של זהות יהודית, שאני חושב שרבים מסכימים עליו, נכנסים גם אנשים שמנסים דרך הילדים להיכנס לבתים ולהפוך בתים לדתיים, לא להנחיל יהדות כערך תרבותי, אלא כערך התנהגותי, כתורת חיים. ולזה חילונים לא מוכנים. אני אגיד את זה בצורה ברורה. סוג האנטגוניזם שאני רואה שמרוח בענק, עם מכתבים לשר החינוך, עם כל הכבוד, זה אנטגוניזם שפשוט מקדש בורות. אנחנו מדינה יהודית ודמוקרטית בהגדרות שלנו. כולם מדברים על זה שחייבים להיות ערכים דמוקרטיים בבתי הספר. אף אחד לא מדבר על החשיבות של ערכים היהודים. אני הייתי מצפה מהורים חילוניים שיגידו, למה אתם גוזלים מאיתנו את הנכס התרבותי האדיר הזה, שנקרא המורשת שלנו? עכשיו אני חייבת לשתף אתכם אתמול בהתכתבות קטנה. אני רוצה לשתף אתכם בהתכתבות. איפה הגזל? אתמול בערב, אתמול... אני באמת חושבת שהורים חילונים היו צריכים להיות חלק מהתהליך הזה שאומר, אל תגדלו את הילדים שלנו להיות בורים. ילדים צריכים להכיר את זה. אתמול הייתה לי התכתבות עם אבשלום קור. אמרתי לו, אבשלום, איפה הגיעה המילה הדתה לחיינו? כי אני הולכת להתראיין בנושא. ואבשלום, באמת, בדרכו המאוד יפה, מעבר לעניין המילוני, הוא אמר, אני אבשלום קור, בוגר מערכת החינוך התל אביבית, אני בוגר כל בתי הספר החילונים בתל אביב, אני בוגר מערכות החינוך של מפאי, ששם שרי החינוך היו זלמן ארן ויגאל אלון, ואנשים האלה חייבו אותנו לקרוא בעל פה פרקים בתנ"ך, וללמוד משניות, וללמוד אך לא לשמור שבת בבית, אך לא לבדוק לי, כשרות בבית. תגיד לי, מישהו כופה במדינה שלנו לעשות דברים כאלה? אתה לא מאמין לעצמך כשאתה אומר את זה הרי. יש. אנחנו מדברים על ידע, אנחנו מדברים על זהות. שוללים מהתלמידים בישראל, אנשים שאומרים את זה, הם שוללים את הזהות. יש גננת, היא יכולה להעביר את זה לבד, אם היא לא מספיק טובה. אנחנו כבר לא מדברים על גנים היום, ראש העיר. לא, לבתי הספר בכלל, יש מורים, לא צריך... אני אומרת לך, זה לא סתם שעיתון הארץ עומד מאחורי זה, כי עיתון הארץ כאג'נדה לא רוצה מדינה יהודית. הוא רוצה מדינת כל אזרחיה, הוא רוצה מדינה ששוללת את הצביון היהודי של מדינת ישראל. זה הוויכוח האמיתי. אל תתחבאו מאחורי ריתמיקה בגנים, עם כל הכבוד. זה לא הדיון, הדיון זה לא על חוגים. זה דיון אמיתי. האם התלמידים שלנו... בכל מיני מקומות. הארץ הצליח לאגד הורים בכל מיני מקומות במדינה. תשמעי, אני באמת חושבת שאני לעתים רחוקות מסכימה עם יאיר לפיד. אתמול יאיר לפיד אמר דבר נכון. הוא אמר שיש כאן אנשים שמפחדים מלגעת בזהות שלהם, ואני מסכימה עם זה ב-100%.